אנשים לא אוהבים שינוי באופן כללי, אבל אנשים בתוך קונטקסט, ופה אני מתחיל לדבר על למה בין אישי ובין קבוצתי הם לא אותו דבר, בתוך קונטקסט בין קבוצתי, עוד הרבה יותר קשה להם לעשות שינוי. אוקיי? זאת אומרת, קחו קונפליקט רגיל או קשה ברמה בין אישית, תעבירו אותו למקום הבין קבוצתי, הוא באינטנסיטי, בעוצמה ובהתנגדות לשינוי אחרת לחלוטין, ובואו ננסה להבין למה. למה קונפליקט הוא יותר קשה, למה שינוי הוא יותר קשה בהקשר קבוצתי? בואו ננסה להבין, ושוב, אני משתמש פה, חלק מהדברים הם דברים שאני בטוח שאתם מכירים, אני אדלג עליהם מהר, אבל נגיד זה ברמה הכי פשוטה. אז קודם כל, לאנשים חשוב, הכרחי וכמעט הישרדותי להיות חלק מקבוצות. אין כזה דבר, מי שחושב לעצמו שמשהו יעשה כדי לקדם תהליכים, כדי ליישב סכסוכים ולקדם תהליכים של פיוס וכו', זה לבטל הזדהות קבוצתית, או לבטל הזדהות קבוצתית בכל הקשר, אם זה לאום, אם זה הזדהות אתנית, אם זה וכו', זה לא יעבוד, כי הזהות הקבוצתית היא מאוד מאוד חשובה לאנשים. היא חשובה לנו באופן כללי כדי לסדר את העולם שלנו, מאוד קשה לנו לחיות בסיטואציה שבה אנחנו לא מחלקים את האנשים לקבוצות, והדבר היותר חשוב, היא חשובה לנו, כי אנחנו יודעים היום, תיאוריית הזהות החברתית, טשפל וטרנר, כל מי שקצת נמצא בתחום הזה, אנחנו יודעים שבני אדם שואבים חלק גדול מאוד מהזהות האישית שלהם, מהסלף אסטים שלהם, מתוך החיבור שלהם לקבוצה. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים חיבור לקבוצה כדי להרגיש טוב עם עצמנו. ובלי חיבור לקבוצה מאוד קשה לנו להרגיש טוב עם עצמנו. ולכן החיבור לקבוצה הוא חשוב לבני אדם. אוקיי? דבר ראשון. נקודה שנייה, כדי שהחיבור לקבוצה ישרת אותנו ברמה הפסיכולוגית, מה צריך להיות? ברמה הכי פשוטה, וכמה שזה פשוט מה שאני הולך להגיד עכשיו, תנסו לחשוב כמה הוא משפיע, כדי שהחיבור שלי לקבוצה ישרת את הצרכים הפסיכולוגיים שלי, הדבר הראשון והכי חשוב הוא שאני אתפוס את הקבוצה שלי כאובייקט סופר חיובי. כי אחרת זה לא משרת אותי. אני צריך לתפוס את הקבוצה שלי כמוסרית, כחזקה, כמתחשבת, כל מה שאתם רוצים, כל מה שאתם תופסים כחיובי. אבל בלי זה, זה לא משרת אותי. ועכשיו תנסו לחשוב כמה קשה לאנשים בתוך קונפליקט לשנות את העמדות שלהם בתוך הסכסוך, אם אחת המוטיבציות הכי חזקות שלהם היא להאמין שהקבוצה שלהם היא טובה, מוסרית, חזקה, אמיצה, כל מה שאנשים רוצים להאמין לגבי הקבוצה שלהם. זה מאוד מאוד קשה לשינוי, כי זה מה שמאפשר לנו את החיבור שלנו, את הערכה העצמית שלנו, את התפיסה העצמית שלנו, וכו'. ברור? ועכשיו בואו נלך צעד קדימה. בתוך זה, וזה כולם מכירים, נכון? את הניסוי של אש, לא כולם מכירים? מה הקו שהכי דומה לקו X? גיליתי לכם את התשובה? זה היה טיפשי. אני משער שרובכם מכירים. הניסוי הקלאסי של אש משנת 51, בעצם היה הראשון שדיבר על קונפורמיות. אוקיי? ואם אנחנו מדברים על יכולת לשנות עמדות של אנשים, ואנחנו מדברים על למה יש הבדל בין הקונטקסט בין אישי לבין קונטקסט בין קבוצתי, למה בקונטקסט הבין קבוצתי זה כל כך יותר קשה. דרך אגב, אתם זוכרים כמה, מישהו זוכר את המספר? כמה אנשים בניסוי של אש אמרו שלא קו B הוא הקו שדומה לקו הזה, באחוזים? יש לכם ניחוש? כמה אחוזים? 40? לא, זה די דרמטי. אני חושב, זה ניסוי מאוד ידועים ופשוטים, אבל אני לא בטוח שכולם מכירים את הפרטים שלהם, הם מאוד חשובים. זה הנתון. 75% מהאנשים, לפחות פעם אחת, מבין הטריילים שהיו בניסוי, ברמה נורא בסיסית, מה שאש עשה, הוא אמר לאנשים, איזה משלושת הקווים האלה דומה לקו הזה. אוקיי? באורך שלו. הוא הציג להם מטלה שמאוד מאוד ברור לבן אדם שמסתכל על זה בצורה מנותקת, מה התשובה הנכונה. ועכשיו, מה שהוא עשה, זה שהאנשים מסביב לאדם הזה, בעצם הצביעו על קו אחר כקו הנכון, או כקו השווה. כן, לחץ קבוצתי, קונפורמיות, זה הניסוי, שוב. כן,
ואז שאלו את האדם, מה אתה חושב שהוא הקו הארוך ביותר? או לא הארוך ביותר, הדומה ביותר לקו הזה. ו-75%, זה ניסוי משנות ה-50, 75% מהאנשים, לפחות פעם אחת, ענו באופן מאוד ברור תשובה שהיא לא נכונה, רק כי הקבוצה אמרה את אותו דבר. היו משתפי פעולה שאמרו זה לא בי, ואז בדקו מה האנשים שהם לא משתפי פעולה עונים, אוקיי? ו-75% מהם ענו לפחות פעם אחת תשובה שהיא באופן ברור לכולם לא נכונה. עכשיו, בתוך הקונטקסט הזה, תחשבו לעצמכם, שוב, קחו את זה לעולם האמיתי שלנו, כמה קשה לאנשים להציג קול אחר. כמה קשה לאנשים לצאת ממה שמוגדר כמיינסטרים, כמה שהחברה חושבת, אמורה לחשוב, נכון לחשוב, זה מאוד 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 קשה בתוך קונטקסט קבוצתי, ואם אמרנו קודם שאנשים לא משנים את דעתם ברמה הבסיסית, אז תחשבו כמה קשה לאנשים לשנות את דעתם בתוך קונטקסט כזה.